בניו, עצת 76, ניפגש בשמחות. אה? זה קיים. השם שלך וממתי זה קיים? אה, כן? אמרת לי 40 שנה? לא. יש זה אומר 36 שנים בערך. המקום? כן. 36 שנה? הזמן נוזל כמו מים, מה? יש לו פה פיתות, פיתות. יש פה אחלה אמבה. כן. היה אמבה של אופר, ואמבה שמישהו עושה אישית בבית. לא יודעים מי זה. עלום שם. עלום שם. תגיד, אני נשוי לאיריס, אשתי, האישה הכי יפה בעולם. וואלה. כן. לתת לי כוח להמשיך. הרבה שנים. איך? הרבה שנים. כן, 30 שנה. וואו. ואתה עובד פה כבר 20 שנה? כן. לא, בבית. בבית? אה, אמרת לי משהו. כן, אמרתי לך. כמה עולה כזאת פיתה אחת? פיתה כזאת, עולה 3 שקלים, מספקים, מסעדות, אנשים נחמדים, וגם לאנשים לא נחמדים. וגם לאנשים לא נחמדים. צולם אותו. צולם אתכם קונים? נשלם אותנו עצונים, נשלם. אתם מכירים אותו הרבה זמן? בטח. מה? מי אתם קוראים? תגידו שלום. אה, זה מצחיק גם. כן, כן. יופי. יאללה, יופי. ב-11 בשעה 8. כן? כן. באמת? כן, כן. שם לא יזוז, אני לא יודע מה תלמיד. אצל 76. אצל 76, שכונת התקווה, שהייתה פעם שכונה לפי פרס, והיום כבר מכירים אותה. כל הערב רב שיש לנו פה. עם המתים שמתו פה, יקומו לתחילה, לא יכירו את השכונה שלהם. מאיזה? מסעדות, אנשים נחמדים. וגם לאנשים לא נחמדים.